אתם מאזינים לפודקאסט אמנות הטיפול, בהנחיית לימור כיסוס. פרק שישי. בעיות התנהגות אצל ילדים זה נושא שכמעט כל מי שעובד עם ילדים נתקל בו. אבל תרפיה באמנות כדרך לטיפול בבעיות התנהגות אני חושבת שפחות מוכרת. לכך שוחחתי עם דוקטור עדנה ניסימוב נחום. עדנה הינה תרפיסית באמנות שחקרה את הנושא ואפילו פרסמה ספר בשם כל צבעי הנפש. טוב, אז קודם כל בוקר טוב עדנה, תודה רבה שהתראיינת אצלנו בפודקאסט אמנות הטיפול. תודה לך. אני אשמח אם תציגי ותספרי על עצמך קצת. אוקיי, אז אני מטפלת באמנות, אני נהנית במיוחד משילוב התפקידים שלי, גם כמטפלת, כמדריכה, כמרצה, כחוקרת וכותבת. בחמש שנים האחרונות, אחרי שלימדתי הרבה שנים בתוכניות הכשרה למטפלים באמנות, אני עומדת בראש התוכנית לטיפול באמנות בדוד ילין. לאחרונה היא קיבלה הכרה לתואר שני, ויש לנו ככה הרבה עבודה מעניינת שם. חוץ מזה, אני גם מרכזת ומדריכה את עבודת המטפלים באמנויות במתיה, גבעתיים ויבנה מטעם משרד החינוך. ולפני כשנתיים הוצאתי לאור ספר שכתבתי בתמיכת מכון מופת, שמבוסס על עבודת הדוקטורט שלי. הספר נקרא כל צבעי הנפש, טיפול באומנות בילדים שמתנהגים בתוקפנות. אנחנו בהמשך באמת נוכח על הספר. איך הגעת לעסוק, בעצם להתמחות בנושא של ילדים תוקפניים? בהתחלה הגעתי לעבודה עם ילדים ונוער בסיכון די במקרה, אבל עבדתי בבתי ספר להפרעות התנהגות קשות, בפנימיות, במעון לנשים מוכות. עבדתי בעצם עם ילדים שחוו דחייה, הזנחה, נטישה, התעללות, והרבה פעמים הם הוצאו מהבית או הוצאו מבתי הספר בקהילה שלהם בשל המצוקה הזאת שלא קיבלה מענה מתאים. ובעצם החוויות האלה סיכנו אותם ודחפו אותם לעבר ההתנהגות המסכנת כלפי עצמם, אבל גם להתקיף את הסביבה. הרבה פעמים אני הבנתי את זה כביטוי של ייאוש. ייאוש כנראה מאוד נגע לליבי הרבה מאוד שנים, ואני חושבת שזה מה שהניע אותי למצוא דרכים להיות עם זה, לטפל בזה, לעזור לאותם ילדים ולסביבה שלהם. זאת אומרת, את מדברת בעצם שאיזושהי חוויה של ייאוש זה מה שחווית באותם מקומות, מה שהוביל אותך בעצם לבחירת ההתמחות. נכון. ומה, איך את מגדירה, אם זה ילדים תוקפנים, ילדים הנוהגים בתוקפנות, מה היא התוקפנות שמדברת עליה? אפשר להגדיר את התוקפנות בכל מיני הגדרות, יש הרבה מאוד הגדרות שמופיעות בספרות. למשל בורגטה הגדיר את התוקפנות כהתנהגות שמבוצעת על ידי בן אדם אחד שהוא התוקפן, עם איזושהי כוונה ברורה לפגוע באדם האחר מתוך הבנה שהקורבן לא היה רוצה לקבל את הפגיעה הזאת. הפגיעה יכולה להיות פיזית, פסיכולוגית, עקיפה, נגיד ברכוש או בדברים ששייכים לאותו בן אדם. האלימות היא בעצם נחשבת לצורה קיצונית של התוקפנות. אני חושבת שלילדים שמתנהגים בתוקפנות יש הרבה מאוד סיבות להתנהג ככה. סיבות מאוד מורכבות, שונות, שבאות מכיוונים שונים, ולכן זה מאוד מאוד קשה להיפטר מההתנהגות הזאת, בגלל המורכבות של הסיבות. יש איזו הגדרה של גיל מסוים שהיית אומרת שנכלל בהגדרה הזאת, או דברים נוספים שאת מאפיינת, זאת אומרת, איזה ילד כן יופנה לטיפול כזה, ואיזה ילד נאמר הוא צעיר מדי, ואולי האלימות כביכול, או האקטינאות שהוא מציג, כן יפורש כמשהו אחר כאקטינאות, למשל אם זה, יש איזה דווח. אז קודם כל, תוקפנות היא נמצאת בכולנו, והרבה פעמים במהלך ההתפתחות, וגם אנחנו כאנשים בוגרים, צריכים להיות בקשר עם התוקפנות שלנו. מה שאנחנו צריכים להשתדל זה להבין את עצמנו דרך התוקפנות ולראות מתי התוקפנות היא כבר לא נורמטיבית, לא משנה מאיזה הבחנה היא באה, והיא בעצם מצריכה איזשהו טיפול, כי הסביבה שניסתה לטפל בזה בכוחות עצמה לא הצליחה. ואלה בעצם המקרים שנשלחים לטיפול. יכולים לפרט את הסיבות למה לדעת איך הילדים נוהגים בתוקפנות? הסיבות, כמו שאמרתי, הן ככה מאוד מורכבות, כי הן בעצם נובעות גם מסיבות חיצוניות וגם מסיבות פנימיות. כשאני מדברת על סיבות חיצוניות,
אני אפילו יכולה להתחיל מהמצב החברתי שלנו בארץ, מהמצב המדיני, פוליטי, שמדינת ישראל יש לה איזושהי גישה קצת אמביוולנטית לגבי תוקפנות ולגבי אלימות, כי הרבה תושבים מאמינים שאלימות של המדינה היא בעצם חיונית להישרדות שלה. אנחנו צריכים להגן על עצמנו ולכן אנחנו מצדיקים את המעשים התוקפניים שלנו. אבל הרבה פעמים אלימות כנגד המדינה שלנו נחשבת לשלילית. אנחנו לא מוכנים לקבל את זה באופן הדדי שמישהו אחר צריך לשמור על עצמו ובעצם מתקיף אותנו. לעומת זה יש תושבים אחרים שחושבים שצריך לפתור בעיות וקונפליקטים בצורה יותר ידידותית ושמתחשבת בזולת ומקיימת איזשהו דיאלוג. מאיפה שמים את החיץ באמת? מתי התוקפנות או בעצם אפשר לקרוא לזה גם איזושהי אופרטיביות החוצה היא חיובית ומתי אנחנו נגדיר אותה כאיזושהי קושי או משהו שיבוא לידי ביטוי שנרצה לטפל בו? אני עוד כרגע מדברת על המדינה. כי אני בעצם רוצה להראות את הקשר בין האמביוולנטיות שיש לנו כתושבים במדינה שנמצאים כולנו תחת איזושהי מתקפה של אלימות, ואנחנו אמביוולנטים בינינו לבין עצמנו או בינינו לבין זולתנו. כי מצד אחד אנחנו מבולבלים, מצד אחד אנחנו מצדיקים את זה, ומצד שני אנחנו לא מוכנים לקבל את זה. מה שאני טוענת זה שהעמדות האמביוולנטיות שלנו כמבוגרים בעצם מחלחלות גם לחוויות של הילדים. עכשיו, חוץ מהמקום הפוליטי שיש לתוקפנות של הילדים, אפשר גם לראות שיש לנו הרבה מאוד ילדים שמגיעים מקבוצות של מהגרים ושל מיעוטים, והם מרגישים שהם נמצאים תחת סביבה מקפחת וחווים דחייה וחווים בידוד. הרבה מהם גרים ביחד באותן שכונות שמאופיינות באלימות ובהזנחה. הם צופים במדיה שגם כן רוויה באלימות, ובעצם הסיבות החיצוניות האלה שהן נראות כאילו לא קשורות, הן משפיעות על החוויות והתפיסות של הילדים. ונוסיף לזה גם התרופפות של סמכות המבוגרים, גם ההורים וגם המורים. בעצם הסמכות של המבוגרים שבעבר הייתה איזשהו בלם מהתוקפנות ואיזשהו מקום להקשיב לילדים, בעצם חסרה. והילדים נוקטים בשיטות הכי קיצוניות כדי גם לזעוק את הזעקה שלהם וגם לפתור מצבים בצורה שנראית להם הכי בטוחה. חוץ מזה, אלימות בבתי ספר זה נושא שנחקר רבות, ורואים שיש מצבים של אלימות גם בין ילדים לבין עצמם וגם בין ילדים לבין מורים. מורים שחווים אלימות ולפעמים מגיבים באלימות, בעצם גם הם משדרים מצוקה, אבל במצב הזה הם מתקשים לתת לילדים איזה שהם אמצעים יעילים להתמודד עם התוקפנות שלהם. שלראייתך זה משהו שהחריף בשנים האחרונות, אם אני מבינה שזה חותר? אני לא יודעת אם זה החריף בשנים האחרונות, דווקא יש מחקרים שמראים שזה קצת ככה באיזושהי החזקה בטוחה, אבל בכל זאת רמת האלימות בישראל היא גבוהה, ואנחנו צריכים לטפל, אנחנו צריכים לטפל במקרים האלה. יש הרבה מאוד ניסיונות, שאני לא חושבת שאני אכנס אליהם כרגע, אבל יש הרבה ניסיונות מערכתיים, גם של המדינה, גם של משרד החינוך, בעצם לסייע במקרים האלה. אני מדברת כרגע רק על החלק שלנו, על החלק של הטיפול באומנות, בעצם שמנסה להבין את אותם ילדים שנשלחים לטיפול ולנסות בעצם לעזור להם. כן, אבל אנחנו נתמקד, אבל הרחבנו כן. באמת כרגע על הרקע שקצת עברה. הרחבנו כרגע על הסיבות החיצוניות, מה שרציתי להגיד שהסיבות החיצוניות האלה פוגשות גם את הסיבות הפנימיות שיש לכל ילד בתוך העולם הפנימי שלו, ובעצם המפגש הזה מחולל איזושהי דרמה שדוחפת אותו להתנהגות התוקפנית. אז בתור סיבות פנימיות אפשר לדבר על מצבים משפחתיים, על ילדים שחוו טראומות בתוך המשפחה, על ילדים שחוו את המשפחה שלהם כמקום לא בטוח. זה השפיע עליהם גם על התפתחות של דפוסי קשר שמאופיינים בתוקפנות. זה השפיע עליהם גם בלמידה של התנהגות תוקפנית כחלק מפתרון בעיות. בואי נוסיף לילדים האלה גם ניסיון להזדהות עם התוקפן כאיזשהו מנגנון הגנה שעוזר להם להתגבר על ההתנהגות הלא נורמטיבית הזאת, ובעצם דרך חיקוי העמדות שלהם והזדהות עם דמויות שהם נראים מודלים, הם בעצם מנסים להתגבר על תחושות החולשה באמצעות
איזשהי כוח מדומה שיש להם, וככה הם משדרים ככה איזשהו מבע, כאילו הם חזקים והם מסוגלים להגן על עצמם. נוסיף לאלה ילדים עם הפרעות קשב וריכוז, נוסיף להם ילדים עם לקויי למידה, שנוטים להציג טמפרמנט קשה, מצבי רוח מתחלפים, מיומנויות חברתיות דלות, ובעצם כל הילדים האלה מלווים בנטייה לפתור בעיות בצורה כוחנית. ככה פירטת לנו באמת את הדגמת את הילדים באמת שאנחנו מגדירים אותם כילדים המתנהגים בתוקפנות. בעצם יש קטגוריה די רחבה שאנחנו מדברות גם בעצם על סביבות, על כל מיני קשיים שמגיעים איתם לעולם, גם קשיים שהסביבה יוצרת וגם איזה שהם קשיים פנימיים שככה להתמודדות עם. מה שאני ככה רוצה להדגיש עוד טיפה זה ש... למראית העין הילד נראה סוער, הוא נראה חזק, הוא נראה תקיף, כאילו הוא יודע מה הוא רוצה לעשות, כאילו הוא נורא בטוח בצדקת דרכו, אבל למעשה ההתנהגות שלו מעידה על מצוקה. הוא לא מסוגל לבטא אותה במילים ולכן הוא צועק אותה במעשים. הוא מחליף בעצם את המצוקה באיזושהי מסכה של כוחנות מבלי להיראות נזקק לעזרה. במידה וההתנהגות הזאת נמשכת לאורך זמן, הוא בעצם מתרגל לזה ומשלם הרבה מאוד מחירים שמשאירים אותו ממורמר, דחוי, בודד, עם מצוקה שבעצם לא מטופלת. אנחנו כמבוגרים ככה לפעמים נבהלים, לפעמים מתבלבלים, התוקפנות שלו מעוררת בנו כעס, דחייה, תסכול, חוסר אונים, אבל אנחנו חייבים להגיב כי בעצם זה בסמכותנו. לעזור לילדים להבין את עצמם ולהתנהג בצורה יותר בטוחה. הטענה שלי אומרת שהתוקפנות בעצם חושפת את הדברים שלא העזנו לראות. היא מגלה בעצם את הדברים שלא העזנו לשאול, לפעמים את הילד, בצורה ישירה או עקיפה, והיא בעצם משמשת לנו כאיזשהו חלון להבנת המצב הפנימי של הילד. אם אנחנו נוכל גם להגביל אותה וגם לראות מה נמצא מאחוריה, אז יכול להיות שנעזור לילדים להרגיש יותר טוב. את מדברת פה על מספר אלמנטים שאנחנו תכף נעמיק ונתבונן בהם, אבל גם על האלמנט של ההתבוננות וגם על האלמנט של העזרה בהתמודדות מול ההתנהגות, שאנחנו תכף נראה איך הם באים בידי ביטוי, וככה באופן יותר יישומי וככה לפי שלבים. טוב, בואי תספרי לנו על המחקר שלך, קודם כל מה היו המטרות שלו. קודם כל אני רוצה להגיד שהמחקר קיבל את האישור של המדען הראשי של משרד החינוך, הוא נעשה בגישה איכותית, פנומנולוגית, עם שיטות כמותיות, והוא בעצם נועד לחקור נושא שלמרבה הפלא לא נבדק מספיק בארץ, ואף בעולם. בעצם המפגש בין הטיפול באומנות לבין תוקפנות של ילדים. אז המטרות שלו היו בעצם קודם כל לזהות את התפיסות, את דרכי העבודה, את החוויות האישיות של מטפלים באומנות שטיפלו. באותם ילדים, בעיקר במסגרות חינוכיות, והמטרה הסופית הייתה לאתר את הגורמים שתורמים לטיפול יעיל יותר בעיני המטפלים עצמם. מה היה הליך המחקר בקצרה? קודם כל היו ככה ארבעה נושאים שעניין אותי לבדוק אותם. קודם כל, איך המטפלים מעריכים את התוצאות של הטיפול, כלומר את היעילות שלו, איך הם מעריכים את הקשר הבין אישי שנוצר בינם לבין המטופלים, איך הם תופסים את הקשר המערכתי שיש להם עם מורים ועם הורים, ואיזה חוויות תוך אישיות מתעוררות במטפלים עצמם כשהם עובדים ונתקלים בתוקפנות של הילדים. אז... מה התוצאות של המחקר? ההליך של המחקר היה ככה דווקא די מעניין, הוא נעשה בשלושה שלבים שכל שלב התבסס על השלב הראשון. אז בשלב הראשון, מעל 100 מטפלים באומנות בארץ, מכל רחבי הארץ, הסכימו להשתתף במחקר ומילאו שאלון שבעיקר עסק במטופל ספציפי שהטיפול הסתיים. והכוונה שלי הייתה להעמיק במקרה אחד ולקבל את מבט הרוחב על ידי פנייה להרבה מאוד מטפלים. אחר כך, כשניתחתי את הממצאים מתוך השאלונים, בחרתי שתי קבוצות של מרואיינים. קבוצה אחת כללה מטפלים שדיווחו על יעילות טובה של הטיפול, כלומר המטופל שיפר את ההתנהגות שלו והתנהג פחות בתוקפנות. וקבוצה שנייה כללה מטפלים שדיווחו בשאלון על היעדר שינוי או אפילו החמרה. מה שעניין אותי ככה להשוות בין המקרים האלה וללמוד על התפיסות ועל דרכי העבודה השונות שיכולות
להמשיג את התהליכים שגורמים לטיפול יותר יעיל. אז זה בעצם מה שעשיתי בשלב השני. בשלב השלישי, שהתקיים אחרי שני השלבים האלה, ריינתי מדריכות שעובדות במשרד החינוך ומדריכות את אותם מטפלים, כדי לקבל מבט נוסף על עבודת המטפלים. כן, אז זה מתאר שלושה שלבים של התבוננות, ככה משלב התבוננות המטפל, ואחרי זה ככה התבוננות יותר למעלה על התוצאות של בעצם של הטיפול, ואחרי זה את השלב האחרון שבעצם המדריכים הריחו איזושהי הערכה כללית. נכון. ומה היו התוצאות? היה עוד משהו מיוחד ככה בתוך המחקר הזה, שהשתמשתי גם בכלי יצירתי כדי לבדוק את החוויות של המטפלים. כלומר, המטפלים יכלו גם להשתמש באומנות, ברמה הלא מילולית, כדי לבטא את הקשר, ובאמצעות המילים אחר כך ששוחחנו וניתחנו, ראינו בעצם את החוויות הפנימיות שלהם, שהשתקפו באמצעות הציורים שלהם. אז התוצאות ככה ממש על רגל אחת, אני יכולה לומר שהמשימה הראשונה שלי הייתה לבדוק את דרגת היעילות של הטיפולים, ואת הסיבות שהמטפלים ייחסו לאותה יעילות. וככה אני הייתי די מופתעת שלמרות שהנתונים נלקחו מהמטפלים, נמצא שרק רבע מהם דיווחו על שיפור משמעותי במצב הילד. ואני חשתי ככה אכזבה כשגיליתי שמטופלים רבים נשלחים לטיפול אחרי שהמערכת מנסה מאוד מאוד לעזור להם ולא מצליחה, ויש הרבה תקווה גם למטופלים, גם למטפלים, גם להורים ולמורים שיש שיפור, ו זה לא תמיד מצליח. ולכן החלטתי לקחת את זה כאיזשהו מנוף למחקר שלי ולבדוק מה בעצם יכול לעזור להגביר את השיפור, להגביר את היעילות של הטיפול, ומה מונע. למשל, מצאתי שהיעילות הייתה יותר גבוהה כאשר המטופלים היו בגיל הרך, כאשר המטופלים היו בעיקר בנות, וכאשר המטפלים היו עם ניסיון יותר עשיר. בתחום הזה או בכלל? בתחום הזה. אבל במציאות רוב המטופלים שמופנים לטיפול בגלל בעיות תוקפנות הם בנים. רובם בבתי ספר יסודיים, ויש הרבה מאוד מטפלים צעירים שנכנסים למערכת, ובעצם צריכים איזה שהם כלים כדי לדעת איך להתמודד עם אותה אוכלוסייה. ובהקשר הזה באמת שהנראות של התמודדות עם בעיה כזאת, בניגוד להרבה בעיות אחרות שמופנות אולי לטיפול, שיש לה באמת איזשהו אפקט שרואים אותו, הילד נכון. אחר כך מתנהג בתוקפנות או לא. נכון. זאת אומרת, המטפל מאוד יכול לחוות את ההצלחה או הכישלון בצורה יותר ברורה. נכון מאוד. זה הייחוד של התוקפנות. הפתרון היצירתי הזה של לזעוק את הצעקה, במקום רק להרגיש אותה ולסגור אותה בתוך העולם הפנימי. ומה היו באמת ככה המשך המחקר, איך הוא התפתח, או המסקנות לגבי הגורמים הטיפוליים שהתחלת ככה לדבר? אז בעצם אני ככה במסגרת הזאת לא יכולה להיכנס לכל ההבדלים, אבל נמצאו הרבה מאוד הבדלים בעצם בכל הנושאים שאני חקרתי, גם בקשר הבין אישי, גם בקשר של המטפלים עם המערכת, עם המורים ועם ההורים, וגם בחוויות האישיות. למרות בין מטפלים שהצליחו, שהטיפולים שלהם הם חוו אותם כמוצלחים בשפם, לבין מטפלים שלא הצליחו, נכון? נכון, okay. נכון. אז היה לי איזשהו מבט כללי על הטיפול, אבל גם מבט נבדל בין אותן קבוצות. וראיתי שיש הרבה מאוד קשיים, הרבה מאוד אתגרים, הרבה מאוד מתחים. כי בעצם המתחים נוגעים באיזושהי שאלה מרכזית שהמטפלים שאלו את עצמם, איך הם יכולים מצד אחד לתת לאותם ילדים שחוו מצוקה, והמטפלים רגישים מאוד לאותה מצוקה, איך הם יכולים לתת להם חוויה משמעותית של קשר, אחרי שהם חוו הרבה מאוד אכזבות בתוך קשר, אחרי שהם מרגישים חוסר אמון וחוסר תקווה לפעמים עם מבוגרים שיסייעו עליהם. אבל לא רק איך הם יסייעו להם ליצור קשר משמעותי, איך הם יעזרו להם להשתמש באומנות כדי לבטא את עצמם. ואם הם ככה כבר מצליחים ליצור קשר של קבלה והחזקה והחלה משמעותי, איך הם יוכלו לעזור להם להתגבר על התוקפנות שלהם? האם לדבר על התוקפנות? האם לדבר על מה שקורה מחוץ לחדר? האם זה קשור לטיפול, האם זה לא קשור לטיפול, האם אם הם בעצם יעבירו חוויה של קבלה לאותם מטופלים, זה יעזור להם לשנות את ההתנהגות, או שצריך לכוון לשינוי התנהגותי בצורה הרבה יותר ברורה, אקטיבית וישירה.
המטפלים היו מאוד מאוד מבולבלים בעצם, שואלים, לא מבולבלים, אבל שואלים את עצמם, מהו הכיוון הנכון. אבל השאלות לא הסתפקו רק שם, השאלות גם היו בקשר עם המערכת. מה התפקיד שלהם בקשר עם המורים, עד כמה הם יכולים להבין אותם, עד כמה הם יכולים לעזור להם, האם זה התפקיד שלהם לעזור להם, ואם הם רוצים לעזור למורים, האם יש זמן מוקצה לזה בתוך המערכת, האם המורים מוכנים לקבל את העזרה הזאת, האם זה התפקיד שלהם לעזור להם, ואם הם רוצים לעזור, איך לעזור להם. אז מעלה פה באמת שאלות, שככה התמודדות סביב באמת הטיפול בילדים עם התנהגות תוקפנית, ספציפי גם בתרפיה באומנות, זאת אומרת, עבור מטפלים באומנות זה מעלה. נכון, עכשיו יש גם את החוויות של המטפלים עצמם, כלומר, המטפלים יושבים שם בחדר, רוצים מאוד מאוד להכיל ולקבל ולתת את המקום הכי טוב לאותם מטופלים, והתוקפנות עלולה להפתיע אותם, להבהיל אותם, לאיים עליהם, והם נשארים עם איזשהם שאלות פנימיות, איך להגיב מצד אחד, ומצד שני, איך אותה תוקפנות מהדהדת בתוך עולמם האישי של המטפלים, כי מטפל שנרתע מתוקפנות, איך הוא אמור להגיב כשהמטופל שלו תוקפן, מטפל שאין לו בעיה להחזיר סמכות וגבולות לתוקפנות, איך הוא בעצם יצליח לקבל ולהבין את המצוקה שמסתתרת מאחורי התוקפנות. בעצם התוקפנות מאמתת ומאתגרת את המטפל עם הרבה מאוד שאלות. ומה שעשיתי... לפני כן באמת אני חושבת שאולי חשוב להגיד את זה, בתרפיה באומנות הרבה פעמים היא נגזרת של תיאוריות יותר דינמיות, וככה שההתבוננות היא קצת שונה, אולי בטיפול יותר קוגניטיבי התנהגותי, באמת הכלים מאוד סדורים, ופה בית המדרש הוא קצת שונה. נכון. באמת זה מעניין ההתבוננות ככה שאת... נכון, זה מאוד חשוב מה שאת אומרת, כי בטיפול בתוקפנות אנחנו רואים שיש ככה איזושהי דיאלוג גם בין הגישות, איזה גישה יותר מתאימה. ואני, הדעה שלי היא שמכיוון שהתוקפנות נובעת מסיבות כל כך מגוונות, גם דינמיות וגם קוגניטיביות וגם התנהגותיות, גם מערכתיות, ואנחנו צריכים להציע כאן איזשהו מודל שהוא יכלול את כל התחומים האלה. ולכן בסופו של דבר, אחרי שחקרתי את הנתונים וראיתי את הקשיים, מצאתי גם דרכי התמודדות יעילות יותר שהמטפלים תיארו, ועל בסיס הדרכים האלה בעצם גיבשתי מודל שקראתי לו המודל הדיאלקטי, והמודל נותן איזושהי אפשרות לעבוד בצורה משולבת עם היבטים מערכתיים, משפחתיים, רגשיים, קוגניטיביים והתנהגותיים. מה, בוא ככה נפרוט אותם, מה ההקשר? קודם כל נתחיל מהצד היותר קרוב לילד, נגיד המשפחתיים, איך ההורים מעורבים, איך הם נכנסים כאן למודל, מה התפקיד שלהם? אז קודם כל, עוד לפני התפקיד של ההורים, אני רוצה לתת איזושהי המשגה למודל. המודל בעצם יש לו שני עקרונות מרכזיים. הוא קודם כל אומר שהמטפל צריך להקדיש תשומת לב ועבודה ומשאבים לשלושה מרחבים, מרחבים טיפוליים. קודם כל, המרחב הראשון הוא מרחב שלו בקשר עם המטופל. ובתוך המרחב הזה הוא משתמש באומנות והוא יוצר קשר כדי לתת חוויה משמעותית וטובה. אבל זה לא מספיק לעבוד רק עם המטופל שמתנהג בתוקפנות, כי בעצם לתוקפנות יש שורשים ויש השפעה והשלכה גם על המערכת, ולכן חשוב מאוד שהמטפל ייצור קשר משמעותי גם עם המורים, ויש כאן הזדמנות כי הטיפול מתנהל בתוך בתי הספר, אז יש פה הזדמנות ליצור קשר משמעותי עם המורים, אבל גם עם ההורים, כי ההתנהגות בבית ובמשפחה היא משפיעה גם שם. וחוץ מזה, כמו שאמרנו, התוקפנות מעוררת גם במטפל חוויות אישיות, ולכן מאוד מאוד חשוב שהוא יתבונן אל תוך עצמו ויראה את הקשר שלו גם לכעסים וגם לתוקפנות שלו, אבל גם לתוקפנות שמופנית כלפיו. זה העיקרון הראשון, להסתכל על שלושת המרחבים. אבל יש גם עיקרון נוסף שמצאתי, והוא עיקרון שנראה מצד אחד מאוד פשוט, אבל הוא מאוד מאוד משמעותי בעבודה הזאת. והוא העיקרון הדיאלקטי שאני קוראת לו, ואני ממשיגה אותו כקבלה והכוונה לשינוי. בעצם עבודה לפי העיקרון הזה תציע כלי להתגבר על המתח שיש בין אותם שלושה מרחבים. המטפל אמור ליצור מרחב של קבלה כמענה לחוויה הרגשית של המטופל,
אבל גם של הדמויות שמטפלות בו, אבל הוא גם צריך לכוון אותם לשינוי. כלומר, הקבלה לפעמים נראית כאילו סותרת את השינוי. הרעיון שמישהו יכול לקבל את הזולת, אבל גם לרצות לכוון אותו לשינוי, הוא נראה כאילו מנוגד אחד לשני. בעיקר בטיפול כזה, רק שיכול גם לעורר המון התנגדויות, את מה אני מקבלת, יש דברים שכנראה לא יתקבלו בטיפול כמו אלימות עצמה, או נכון. איפה גבולות הקבלה. נכון, זאת הבחנה מאוד מאוד משמעותית, כי את הקבלה אני מעבירה מסרים של קבלה לילד, אבל את השינוי אני מכוונת להתנהגות, וההבחנה הזאת בין האישיות לבין ההתנהגות היא מאוד מאוד משמעותית. לכן אני גם קוראת לילדים, ילדים שהתנהגו בתוקפנות ולא ילדים תוקפניים. כי יש כאן איזושהי משאלה שאפשר להגביל את ההתנהגות התוקפנית ולהמיר אותה בחוויות אחרות. אז בעצם המודל הדיאלקטי מורכב מהעיקרון הדיאלקטי של קבלה ושינוי בשלושת המרחבים, עם הילד, עם המערכת והמטפל ביחס לעצמו. שהשלושת המישורים נמצאים על איזשהו קו מקביל, או יש איזה תיעדוף, או ודאי מקבילה עם שלושתם. זה צריך להיות בו זמני בעצם כל הזמן. ברור שהמרחב העיקרי, מה שהמטפל, המטרה העיקרית של הטיפול, היא להפחית את ההתנהגות התוקפנית של הילד, אבל גם לסייע לו ליצור קשרים משמעותיים עם הזולת. יש עוד משהו שתרצי להוסיף לגבי המודל, לפני שניכנס אליו לתרום? אני יכולה קצת להיכנס פנימה ולתאר את זה, תבדקי את זה אם זה מתאים אחר כך. בעצם חוויית הקבלה שהמטפל אמור להעביר כאן גם לילד, גם למורים וההורים וגם לעצמו, היא בעלת עוצמה רבה. היא מושגת על רקע הדחייה שהתוקפנות מעוררת, או לפעמים נגרמת ממנה. והמטפל מכוון ליצירת קשר משמעותי, חיובי, שהוא נותן לילד במה להביע את עצמו, להביע את המצוקה שלו, להכיר את הכוחות שלו, את כוחות ההתמודדות שלו, והוא אמור ככה עם התפתחות הקשר להתפעל מהכישורים של הילד, להכיל את הרגשות הסותרים שלו, הסוערים שלו, ולהעניק לו איזושהי תחושה שהוא מובן. אני רוצה לדעת כאילו איך זה מתבטא עם... עם ילדים שהם מאוד תוקפניים כבר בהתחלה, זאת אומרת, על ההתחלה תבוא הקבלה, כשיש התנהגות סוערת בחדר ילדים, שאנחנו רואים את זה הרבה בפנימיות, שנכנסים לחדר ויכולים לפרק את החדר, כבר בפגישה הראשונה, אז גם אז תהיה את הקבלה ואת האלמנט של הרצון לשינוי. אז זה בדיוק האתגר של המטפל. מצד אחד להעביר מסרים של קבלה, אני רוצה לראות אותך ואני רוצה להכיר אותך ואני רוצה לתת לך מקום פה להשתמש בחומרים, אבל אנחנו נצטרך לשים גבולות כדי להיות מסוגלים לעמוד בזה. זה בדיוק האסטרטגיה של קבלה ושינוי. מצד אחד אני מקבל אותך ורוצה לקבל אותך ורוצה להעמיק את הקשר, אבל מצד שני, כדי שאנחנו נהיה בקשר, אנחנו חייבים להציב לעצמנו איזה שהם גבולות מתאימים. זאת אומרת, גם בחוויות שאני כרגע לא מקבלת משהו, אני עדיין כן מקבלת, אני עדיין... נכון. המטפל נדרש לאיזושהי חוויה, כן להעביר איזושהי חוויה, נכון. וכאן העיקרון הדיאלקטי מאוד יכול לעזור למטפל, כי העיקרון הדיאלקטי מכוון אותו, כן לקבל את המטופל, אבל לא לקבל את ההתנהגות. איך את רואה את זה נעשה בפועל ברגעים מאוד אלימים או סוערים שיכולים להופיע בטיפול, וכאילו את החוויית קבלה הזאת, זאת אומרת, זה משהו ש... למשל אפשרות... מאוד קשה להתחבר אפילו בראש, ככה לאיזו חוויה שהיא מקבלת, מכילה. נכון, כי התוקפנות של הילד יכולה להבהיל את המטפל, וברגע שהמטפל... במדרש להתמודדות לפעמים, נכון, פיזית. נכון, נכון. ברגע שהוא מבוהל והוא נדרש להגיב בצורה מאוד מאוד ברורה, יכולים לצוץ שם כל מיני דפוסים של בלבול, של בעלה, של התקפה, של דחייה, של פחד, של קורבנות. ו... מה שאני מציעה זה את העיקרון הדיאלקטי כמגן למטפל באותם מצבים. כי הוא יכול להכיל ולתת מקום ולגיטימציה והכרה לרגשות של אותו מטופל, נגיד לכעס שלו, לאכזבה שלו, לפחד, לחששות וכולי, אבל הוא צריך לעצור את ההתנהגות שפוגעת בעצמו או בחדר. הגבול הזה צריך להיות מאוד מאוד ברור בין האפשרות לתת מרחב מאוד משמעותי לקבל את הרגשות, אבל לא לקבל את ההתקפה על הסביבה. זה בדיוק הגבול. וברגע שהמטפל מבין את ההבדל בין השניים, הרבה יותר ברור לו להעביר את זה למטופל. אוקיי. אנחנו
עושים פה הבחנה בין התנהגות לבין רגש. נכון. מה שאת מציעה. נכון, נכון. אבל מסרים של קבלה הם לא מספיקים בדרך כלל כדי להמיר את ההתנהגות התוקפנית להתנהגות מסתגלת. ולכן חשוב לאמץ בעצם גם גישה שמעודדת לשינוי. והגישה הזאת היא יכולה להיות מבוססת גם על התיאוריה הקוגניטיבית התנהגותית, כדי בעצם לעזור למטפל לוותר קצת על העמדה הלא מכוונת, לקחת כן איזושהי יוזמה ולחבר בהרבה מאוד דרכים יצירתיות בין עולמות הרגש, הקוגניציה וההתנהגות. אפשר לעשות את זה באומנות ואפשר לעשות את זה במילים. אפשר לעשות את זה בשיחה ואפשר לעשות את זה בהבעה יצירתית. כמובן שצריך לבדוק מה רמת הבשלות של הילד לשינוי, עד כמה הוא מוכן לקחת אחריות על זה, עד כמה הוא רוצה לשנות את ההתנהגות. אפשר לעודד את המטופל להכיר ברגשות שלו, לתת להם מקום, לבדוק איפה מרגישים את זה בגוף, איך אפשר לבטא את זה בצורות מעודנות באמצעות היצירה. אפשר לעזור למטופל להבין את עצמו, מה גורם לו להתנהגויות מסוימות, איך הוא יכול להבין את התפיסות שלו, את הדפוסים שלו, את המחשבות שלו. זאת אומרת, אם אנחנו מחדדים מהכל דברים שאת אומרת, אז תפקיד המטפל שמתמודד בעצם עם ילדים עם התנהגות תוקפנית, היא תהיה באמת לעשות איזושהי הבחנה, זיהוי וטיפול, זאת אומרת, עזרה למצוא נתיבים אחרים, בין התנהגות לרגש, זאת אומרת, שיש לה איזושהי תוצאה. נכון. אנחנו שם בשביל לעזור, זאת אומרת, זה המיקוד של המטרה לפי... רגש, מחשבה והתנהגות. וגם עוד אלמנט מאוד מאוד משמעותי פה הוא פיתוח אמפתיה לזולת, כי בעצם האמפתיה יכולה לשמש כבלם להתנהגות התוקפנית, ולכן לא מספיק לילד להבין את עצמו, הוא גם נדרש להבין את הזולת. ואיך זה בא לידי ביטוי? והזולת יכול להיות בתוך חדר הטיפול, הזולת יכול להיות המטפל שעוזר לילד להתחשב גם בו, כלומר בהתנהגויות נורמטיביות, אבל אפשר לשקף גם את הצרכים של אחרים. כלומר, ילד שמספר למטפל על איזושהי התנהגות אלימה מחוץ לחדר, אחרי שהם דנים ומבינים מה היה שם מבחינת חוויית הילד, יש כאן איזושהי הזדמנות גם לנסות לאמץ את המבט של הזולת על הבעיה, כדי לסייע לילד להתחשב גם בעמדות של הזולת. ולא רק זה, אלא גם למצוא פתרונות יצירתיים להתמודדות עם מצבים, כי הרבה מאוד מהילדים התוקפנים שמתנהגים בתוקפנות, יש להם חשיבה מאוד מאוד דיכוטומית. יש לי בעיה, אני פותר אותה בתוקפנות. ובעצם יש כאן איזושהי הזדמנות לחשוב על דרכים, לאמץ דרכים שהן יהיו יותר מסתגלות, יותר גמישות, יותר יצירתיות, וגם מרובות, כדי לבחור מתוכם איזושהי דרך אחת אחרת שמתאימה לפתרון הבעיה. זאת אומרת, יש לנו מטרה ככה משנית, שאת אומרת הרבה פעמים מצטרפת של איזשהו פתרון בעיות, רחבת נוקשות חשיבתית, שהיא גם בעצם מצטרפת לנו לנושא נכון. של בעיה, איזשהו רגש שמעורר התנהגות, וככה התוצר שלו, אז את ההקשר הזה גם אנחנו מרחיבים דפוסים מחשבתיים. נכון, ואפשר לעשות את זה, היופי הוא שאפשר לעשות את זה גם באמצעות היצירה, וגם באמצעות הקשר שנוצר שם. תרצי בשלב, רוצי רצת להגיד מה המשמעות של האומנות בתהליך, ככה דיברת ככה שמשתמשים בה בעצם להמשיג תהליכים, לבטא רגש. אז קודם כל, לאומנות יש הרבה מאוד תפקידים בטיפול, ואני ככה אולי אדבר על שלושה תפקידים. קודם כל, היא מאפשרת לילד קשר עם העולם הפנימי שלו, בלי שום קשר כרגע עוד למטפל. באמצעות חוויה לא מילולית, חוויה מאוד ראשונית שהחומרים נותנים, הילד שיוצר הוא קודם כל נהנה. הוא יכול להנות, הוא יכול להשתחרר, הוא יכול להכיר את עצמו, לגלות את עצמו, לגלות את הכוחות שלו, את הקשיים שלו. מעבר לזה, האומנות עוזרת לו לשחרר את התכנים שחבויים בו, את הרגשות, את המחשבות. מעבר לזה שחומרי האומנות יכולים לסבול במרכאות כמעט כל דבר, כעס, זעם, פירוק, הרס, מה שבחיים עצמם אין לנו רשות לבטא. ולמעשה האומנות היא מהווה סובלימציה או איזשהו מקום שאפשר לעדן את הדחפים האגרסיביים בצורה מקובלת על הדעת ואפילו אסתטית. אבל לאומנות יש עוד תפקיד.
התפקיד השני קשור לנוכחות של המטפל בתוך הטיפול, ובעצם הנוכחות של המטפל במעשה היצירה היא מאוד מאוד חשובה, כי המטפל קודם כל מספק למטופל את חומרי היצירה, כמו הורה שמזין אותו, הוא משמש כעד לתהליך היצירה, כמו הורה שמתבונן בו, הוא עוזר לו להתמודד עם הקשיים ביצירה, כמו הורה שמסייע ועוזר לפתור בעיות, הוא מגיב לעבודה של היצירה, כמו הורה שמנסה להתפעל ולהבין את הילד שלו דרך מה שהוא מביע. וחוץ מזה שהמטפל יכול גם להיות שותף ביצירה, כלומר יש הרבה מאוד התערבויות טיפוליות משותפות שאפשר לעשות מטפל וילד, וזה מגביר את היכולת להקשיב, להבין, לשתף פעולה, להרגיש קרבה, לפתור בעיות שנוצרות מתוך העבודה היצירתית המשותפת. אז יש כאן איזשהו, בטיפול ובאמנות יש כאן איזה הדהוד כזה עדין בין הקשר הבין אישי שנוצר דרך האמנות לבין היצירה של המטופל. כלומר, יש למשל מטופלים שמאוד קשה להם להשתחרר ולהגיע ליצירה אותנטית, ואז הקשר בין המטופל והמטפל יכול לעזור להם בעצם לשחרר. ולהפך, יש מטופלים שמתקשים בקשר הבין אישי שאמור להיווצר שם בטיפול, אז באמצעות היצירה הם יכולים בעצם להתגבר על זה וליצור איזשהו קשר משמעותי. את מתארת בעצם גם את היצירה כאיזשהו אלמנט ככה שעושה איזה שילוש כזה בין המטפל למטופל ככה ליצירה, שנוצר איזשהו קשר נוסף בחדר בעצם. נכון, נכון. ומעבר לזה, האמנות יכולה גם להיות איזשהו גשר לעבודה עם ההורים למשל. הרבה פעמים ילדים שמתנהגים בתוקפנות מעוררים בהורים שלהם ביקורת והאשמה ושיפוטיות, או אפילו לפעמים כניעה והשלמה ואכזבה. ובאמצעות האמנות המשותפת, שאפשר להזמין את ההורים לחדר ולהציע איזושהי עבודה יצירתית משותפת, אפשר גם להבין את הדפוסים שבתוך הקשר שמצויים שם בקשר המשפחתי. גם ההורים יבינו, גם המטפל יבין, המטפל יעזור להם להבין, הילד יוכל להביא את הדפוסים. אבל גם איזשהו מקום להנאה משותפת, לאיזשהו חיבור וקרבה שאפשר להתגבר על החוויות הקשות באמצעות היצירה המשותפת. זו חוויה מאוד מאוד מהנה ומשמעותית לילדים ליצור עם ההורים שלהם, ולהפך. כן. ועד כמה נחוצות המילים בהקשר של העבודה, ככה אתגר כזה שאת מתארת, מה המשמעות של המילים? כן, אז קודם כל, ככה, זה נושא שעולה הרבה בסוגיות של טיפול באמנות, מה המשמעות של המילים, אבל אני חושבת שהמילים כאן משמעותיות במיוחד בעבודה עם ילדים שמתנהגים בתוקפנות. קודם כל, ברמה מטאפורית, סימבולית, המילים מהוות אמצעי הבאה, כמו הרחבה של הציור. אפשר לצייר הר געש מתפרץ, אבל להוסיף עליו באמצעות מילים, למשל, ואני נותנת איזושהי דוגמה ככה מתוך הזיכרון, שאם הר הגעש לא יתפרץ, הוא עלול למות. כלומר, אם הוא יתפרץ, הוא כנראה היה עצוב, כי אף אחד לא הבין אותו, וברגע שהוא מתפרץ, אנשים יכולים להבין אותו. כלומר, דרך המילים אפשר בעצם להוסיף ולהרחיב את ההבעה הרגשית. לשנות אותה, כמו במקרה של פרט, לפעמים נכון? לשנה את המשמעות שלה. נכון, נכון, לשנות, להוסיף. עכשיו, יש גם הרבה מאוד מחקרים שמראים שילדים שמתנהגים בתוקפנות מתקשים בהבעה מילולית בשל סיבות רבות, ולכן רמת השיח היא מאוד משמעותית פה, לנסות לדבר על מה שאני מרגיש, לנסות לדבר על מה שאני מבין, המטפל יכול לעזור למטופל באמצעות המילים, להראות לו שהוא מבין או שהוא משער השערות או שהוא רוצה להבין אותו יותר. ובעצם אני מאמינה שככל שילדים ידעו לדבר את החוויות של המצוקה שלהם, יכול להיות שהם יזדקקו פחות להתנהגות התוקפנית. זאת אומרת, המילים הם חלק חיוני, כמו שאת מזכרת אותם בתהליך. כן. שפה נוספת ש... נכון, שפה נוספת שממשיכה את היצירה ויכולה לעזור לנו גם להבין את היצירה. תיארת ככה מעט על השיתוף של ההורים, ככה בתהליך ועל העבודות, ואני יכולה עכשיו על חלק כזה, כמו על רבים אחרים שמעורר מאוד התנגדות, אפילו סיבת ההפניה, זאת אומרת, ילדים שמתנהגים בתוקפנות, בדרך הסיבה שלא מובילה למוטיבציה של הילד, ובדרך הנשלח לטיפול שכזה,
בטח שאת מתארת ככה, אנחנו עוד נעסוק בזה יותר ברחבה, אבל עבודה שהיא מערכתית מול הורים, מול מורים, מול בית ספר, זה משהו שככה מכניס גורמים חיצוניים לטיפול, שבפעמים פעמים הוא שמור יותר, וככה הקשר הוא פחות רב גורמים. נכון, אז בעצם אפשר לראות, אפשר לראות את הטיפול באמנות כשהוא מתקיים בתוך מסגרת בית ספרית כאיזושהי מגבלה, כי זה לא המקום הטבעי לטיפול להיות בתוך מסגרת של חינוך. אבל בעצם המגבלה הזאת גם מעידה על הפוטנציאל. קודם כל אפשר להבין שמשרד החינוך כאסטרטגיה, כתפיסה, כחשיבה, הבין לפני הרבה שנים שהטיפול באומנויות יכול לעזור לאותם ילדים שקשה להבין אותם בדרכים אחרות. אז יש פה אמירה מאוד מאוד משמעותית. הוא הזמין הרבה מאוד מטפלים באומנות כדי להיכנס ולעשות התערבויות, לסייע לילדים בעצם להיות יותר פנויים ללמידה ולהתפתחות נורמטיבית. אז יש כאן איזושהי אמונה בתחום הזה. מעבר לזה, אני חושבת שעבור המטפלים יש כאן הזדמנות. יש כאן הזדמנות להבין, קודם כל לראות את היחסים שהילד יוצר לא רק מתוך מה שהילד מדווח או מתוך מה שההורים מדווחים, אלא יש הזדמנות לראות את היחסים של הילד ממש בכאן ועכשיו. המטפל צופה בילדים, רואה אותם בהפסקות, הוא לפעמים נכנס לכיתות לעשות תצפיות, הוא יכול לקבל דיווח מהמורים, כי המורים שמזמינים כל הפסקה או כל שעות שהייה, שעות של ישיבות, יכולים לתת בעצם הבנה עמוקה על הקשרים שהילד יוצר, לא רק בתוך הטיפול או במשפחה שלו, אלא גם במסגרת שבה הוא חי רוב שעות היום שלו בעצם, בבית הספר. אז יש כאן איזושהי הזדמנות שאפשר להיעזר בה בטיפול, ולכן אם אני מזכירה ככה את המודל שדיברתי עליו קודם, אחת ההתערבויות שאני מציעה ככה למטפלים לקחת לעצמם זה התערבויות ברמה המערכתית. ליצור, למשל, אפשר להתחיל את הטיפול מתוך איזושהי חוויה משותפת של מפגש משותף, של המורים, של ההורים ושל הילד, כדי לקשר בין המצוקה שאנחנו רואים שהילד חי בה, לבין מה שאמור להיות בטיפול. באמצעות מפגש משותף כזה שחייבת, חייבת, חייבת להיות בו קודם כל קבלה של הילד, אבל גם איזושהי אחריות משותפת לעזור לילד להתגבר על הבעיות שיש לו ולהפחית את ההתנהגות התוקפנית. אז ברגע שהילד רואה ככה איזושהי התגייסות של כל האנשים שסובבים אותו בגישה חיובית ונותנים לו איזושהי תקווה לשינוי במצב הלא טוב שהוא נמצא בו, שמתאפיין בהתנהגות תוקפנית, יש כאן חוויה משותפת מאוד מאוד חזקה של ביחד, שנותנת הרבה מאוד תקווה. האזנתם לפרק מתוך הפודקאסט אמנות טיפול. שמי לימור כיסוס ואני מטפלת באמנות העובדת במשרד החינוך. הפודקאסט יכלול שיחות עם מטפלים בנושא טיפול, ספרות ומחקר. מקווה שנהנתם ונתראה בפרק הבא.